תקשיבו חברים, היום אני בלונה פארק תל אביב. הנה אמא שלי. שלום. ותראו, אנחנו מעל כולם בחילזון, אשכרה, אני לא מאמינה. יש לנו עוד סיבוב לעשות, זה חילזון שנוסע לאט כמו חילזון, בדיוק אותו דבר. תסתכלו, כל זה על לונה פארק. יש גם ספינת פיראטים שזזה. זה הצהוב, הנה גלגל ענק, ויש עוד מלא מתקנים שאתם ממש תאהבו. תלכו ללונה פארק תל אביב, אני מציעה לכם. יש לי קצת שבונטים, אבל זה לא נורא, כי השתוללתי. וזאת אני שמצלמת, כמו שאתם יודעים. ואני הופכת מצלמה, כדי שתראו, וואו. תראו מה זה. אין לי מושג מה זה האמת. וואו, איזה לונה פארק, תראו פילים. גם בני דודים שלי פה, אבל הם לא פה. זה מה שמסתובב. זה נו, איך קוראים לזה? הספינת פיראטים שמסתובבת. יש עוד מלא דברים, אני אומרת לכם. אני הופכת מצלמה. אז הפכתי מצלמה ואני רוצה שתראו משהו. זה מה שאתם פה רואים פה עכשיו, זה אופנועים. אופנועים שמסתובבים ועפים, תראו. עפים לצד, כאילו. אתם רואים? רוצה לעשות את זה? כן, ממש. מה, הם כבר עושים עוד פעם? הנה, תצלמי אותם. והנה בני דודים שלי. צר לי שהטלפון לא ייפול. הנה לולו. זאתי שרוקדת ועושה גלגל לולו. אלה. זאתי לירז שעוברת שלום. הבן זה יקיר, והקטנצ'יק לא כל כך רואים אותו, קוראים לו אור. מצאת את המים? הנה הוא. רואים את הקטנצ'יק שעל המדרגות? קוראים לו אור. תראו, אלה האופנועים. מסתובבים. יו, זה ממש מגניב. אתם חייבים ללכת ללונה פארק תל אביב. וואו, מקסים פה, מדהים פה. ואני מתה על המקום הזה מעכשיו. יש פה מלא מתקנים שילדים קטנים לא יכולים לעלות עליהם, אבל לא נורא. ילדים גדולים צריכים לבוא, אני אומרת לכם. וגם קטנים יש זה. למשל החילזון זה לשלוש אנשים. ואני ואמא שלי 2. והנה התיק שלה. רגע, אני אראה לה. התיק שלה מספר 3. זה מצחיק. טק. הנה, אני אראה לכם פיראטים. הנה היא, זאתי, תכף תראו אותה מתנדנדת, איפה היא? הנה, זאתי. יאללה, שתתחיל. זה לא יתחיל עכשיו, תפסיקי פה.